ריכוז של נהגת בתור לחניון גרם לפציעתו של שומר. התמונות האלה צולמו בשבוע שעבר בקניון בפתח תקווה. כמו שאתם רואים, הנהגת נכנסה לחניון ובמקום לעצור, המשיכה בנסיעה איטית ופגעה במכונית שלפניה ובשומר. מאז האירוע מאושפז המאבטח בבית החולים בלינסון, כתבנו גיא פלג מוסרקי, עורכי דינו שלום ואורנה צדוק מתכוונים להגיש תביעה לביטוח הלאומי. ז'קלין בוב...